איזה עדה אתה? אשכנזי. מאיפה? מגרמניה במקור. גרמניה? אבא שלי מגרמניה. אמא הוא שלו? לא בא מגרמניה, אבא שלי... סבא. סבא רבא שלי בא מגרמניה. סבא רבא. ואמא, צד של אמא? יותר פולניה, במקור מארצות הברית, אבל כאילו ביותר אחורה. כן, בפולניה, ככה, אוקיי. נגיד בבית, יש אחד שיותר דומיננטי בתרבות? כאילו הצד הפולני, הצד הגרמני? זה בגלל שזה מאוד מזמן, אז זה כבר פחות משמעותי. למרות שהצד היקי כן תופס. יקים זה גרמני. כן. אז מה, איך היקיות מופיע במשפחה שלך? תן דוגמה. אתה מגיעים בזמן? בעיקרון כן. זה כבר טוב, נו. איך זה חזק? החינוך הוא קצת... חינוך חשוב וחזק, וכן, אני מסביר לאנשים בחוץ. ויש מה עם מאכלים? כאילו, אתם אוכלים משהו קשור ל... יש גפילטע פיש. אוקיי. שניצל? שניצל, כן. אוקיי. מוזיקה? כאילו, מקשיבים למוזיקה לועזי, כאילו, מגרמניה? לא. לא? לא קשור בכלל. והיית בגרמניה? לא, אני לא יצאתי מהארץ אף פעם. אוקיי. היית נוסע לגרמניה? לא. למה? מה רע בארץ? לא, נכון, אבל... אוקיי, אבל אנשים רוצים חופש, אז... חופש יש גם בארץ. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז איזה דת? כאילו, מה הרבעים פה? אני חצי גרמניה, רבע פולניה ורבע דור תשיעי בארץ. הדור תשיעי בארץ מאיפה? במקור יואל מוישה סלומון. זה... איך? יואל מוישה סלומון, מייסד פתח תקווה. אוקיי. כן. אוקיי, אז הם באו רוסיה נראה לי? אין לי מושג, אבל כאילו 1800, כאילו... 1880, כן, אם אני זוכר נכון. אוקיי, אז ככה הצד הגרמני, יאללה, שיהיה. מה את עושה היום שעדיין קשור לגרמניה, נגיד? לגרמניה. כן. מה אני עושה שקשור לגרמניה? יש לי דרכון גרמני. אוקיי, זה עוזר. לילדים יש דרכון גרמני. זהו, בגדול. נגיד שניצל. מבשלת שניצל? כן, שניצל. אוקיי, בסדר. אני יודע, גם אתיופים עושים את זה. כולם עושים שניצלים. יאללה, שיהיה. אפילו חמותי הפרסייה עושה שניצלים. מה עוד בא מגרמניה? שטרודל? לא יודע. לא, שטרודלים לא. לא, אוקיי. אז מדברת גרמנית? למדתי 5 שנים גרמנית, אבל אני טיפה מבינה, אבל לא מדברת. אוקיי. היית עוברת לגור בגרמניה? היום לא. למה? עם המצב היום באירופה, בחיים לא. אוקיי, למה? בגלל שיש הרבה מוסלמים שעוברים לשם? כל הפליטים וזה, אבל אני לא חושבת שאני רואה את עצמי במקום אחר חוץ מהארץ. אוקיי. איזה עדה אתה? אנחנו אשכנזים. מאיפה? פה מהארץ. כן, אבל מאיפה לפני זה? עזוב, זה לא, אנחנו לא סופרים. לא, למה? מה למה? ככה, נגמר עדות, יאללה. נגמרה מה? נגמרו עדות, יאללה, אין לנו במשפחה עדות. אוקיי. לא מאמינים בזה. אוקיי. איזה עדה אתה? אשכנזי? מאיפה? בארץ נולדתי. כן, אבל מאיפה גרמניה. גרמניה? כל המשפחה? כאילו... כל המשפחה, גרמניה, פולין, האזורים האלה. אוקיי, ניקח הצד הגרמני, כי כבר עשיתי פולין. אתם עדיין עושים משהו שזה קשור לגרמניה? כאילו, מאכלים? שום דבר. מוזיקה? לא. לא? אין. ההורים נולדו בארץ, אין לנו שום קשר לגרמניה מהצד הזה. אוקיי. היית בגרמניה? הייתי. לא שורשים. לא שורשים? מה עשית? הייתי כחלק מטיול בגרמניה. אוקיי. היית עובר לגרמניה? אם הייתי עובר לגרמניה, אולי לברלין. אוקיי. למה? למה ברלין? הייתי שם, אהבתי את המקום. אוקיי. הם שואלים כל הזמן על עדות. אז אתה חצי עיראקי וחצי גרמני, והחצי עיראקי זה יותר דומיננטי בבית? לא. לא? דווקא להפך. על גרמני? וואלה, אוקיי, אז מה אתה עושה שהוא גרמני? כלום. מה, אין לך שניצל? פשוט אמא יותר דומיננטית, אבל לא אין שניצל. יש לי גם כזה, נו. אבל מאכלים, אתם אוכלים משהו קשור לגרמניה? לא, ממש לא. אמא שלך היא מדברת גרמנית? לא, זה סתם מידע. סתם מידע? הייתם בגרמניה? טיול... כן, תמיד שהיינו. טיול שורשים כאילו? לא טיול שורשים, סתם לפני שנה. אוקיי. היית עובר לגור שם? ממש לא. למה? כי... זו המדינה שלנו, מה זאת אומרת?
אוקיי, את נולדת פה בארץ? לא. איפה נולדת? באורוגוואי. באורוגוואי, אוקיי. ממוצא, מאיפה ההורים? אבי ליליד ברלין, אוקיי, ואמא? דרום אמריקה. דרום אמריקה. אוקיי, מהצד של הגרמנים, את עדיין עושה משהו בבית שזה קשור לגרמניה, נגיד מאכלים, מוזיקה, שפה. ברור, מה? כן. איזה מאכלים? חינוך. קודם כל החינוך היקי. אוקיי, נו. ירשתי מהמשפחה. תסבירי מה זה. פדנטיות, דייקנות, כבוד. אוקיי, זה נכון? ערכים. אוקיי, איזה ערכים? ערכים. כי מה קיבלת מהערכים הגרמנים? ערכים גרמנים, ללכת עד הסוף, להיות עקבי, כמו שאמא אמרה, פדנטי, לקחת את הדברים עד הסוף, שהכל זה בראש. כן, כן, יש סדר מסוים. להשלים דברים, כאילו. לחלוטין. כן, בסדר. מאכלים, את מבשלת, משהו גרמני? לא ממש. אנחנו אוכלים אוכל יותר ישראלי. אוקיי. מה עם מוזיקה? מגרמניה? מכירה? מוסיקה קלאסית, רק אני. אוקיי, רק את. ושפה, את מדברת גרמנית? בילדותי. כרגע אני לא זוכרת כלום. אוקיי. בילדותי דיברתי עם סבתא שלי, עם אבא שלי. כן. אוקיי. ואת נסעת פעם לגרמניה? הייתי ברלין? פעמיים. אוקיי. כן. והיית גרה שם? זאת אומרת, הייתי גרה. אם הייתה עוברת לי לגור שם. לברלין, בכיף. כן? אוקיי. שואלים הרבה על עדות. איזה עדה אתה? אשכנזי. איפה? רוסי גרמני. רוסי גרמני. יש לך... יאללה, גרמנים. יש לך... אתה רוצה לחזור לגרמניה, כאילו? אני אף פעם הייתי בגרמניה בטיול, אבל מה זה לחזור לגרמניה? מה זה שאלה מוזרה הזו? אני לא רוצה לחזור לשואה. זה השאלה שלהם, כאילו. אני רואה את עצמי עובר לחו"ל, חי חיים בחו"ל, אבל לא יודע מגרמניה כי אין לי גרמנית. יש לך דרכון גרמני? אני עכשיו בתהליכים בדיוק להוציא. בדיוק בימים האלה הגשתי בקשות. אוקיי, אז מי הגרמני, כאילו, במשפחה? סבא? סבתא מצד אמא, מהצד של אמא, כן. אוקיי. כן, סבתא. אז יכול להיות שתגיע לשם. יכול להיות שאני אגיע לשם אוקיי. מתישהו. הוא לא יברח לגרמניה. הוא לא יברח לגרמניה. עדיף ארצות הברית, אבל כל מקום חוץ מהארץ זה אופציה. לא, כאילו, השאלה זה כאילו עם השורשים הגרמנים לא, לא בגלל השורשים הגרמנים, בגלל שהשורשים אני לא מחובר לישראליות ולמה שקורה שם במדינה. אתה עושה משהו גרמני, אתם אוכלים משהו בטח. בבית, מה? קודם כל יש לנו שלאפשטונדה כל שישי, כל שבת בצהריים, יש שלאפשטונדה. שלאפשטונדה, שנת צהריים. אוקיי, כן, כן. מכיר. אפלשטרודל וכל המאפים הגרמנים, סבתא רבא שלי עדיין בחיים בגיל 101, עד לפני 3 שנים הייתה מבשלת, וגם סבתא, אבל את האמת שלא המון. יש, אבל לא המון. אוקיי. מוזיקה או משהו? לא, מוזיקה לא. לא תרבות וזה. אוכל, בעיקר. אוכל, וגם לא יותר מדי. אוקיי. מה העדות שלך, כאילו, מעורבת ב... מצד אמא שלי אמריקאית וגרמניה, מצד אבא שלי פולניה. אוקיי. מהצד הגרמני, עדיין עושים משהו בבית קשור לגרמניה, נגיד מאכלים. כבר לא כל כך הרבה נחיים, ואני גם קיבוצניקית, אז היה יותר אוכל של חדר אוכל. מסכנה. היא לא עשתה שטרודלים ו... לא, אבל לא אמא שלי, אבל הקיבוץ שלי הוא ממוצא של גרמנים. אוקיי. אז היה לנו אוכל כזה. אוקיי, בסדר, זה משהו. אוקיי. מה עם מוזיקה? את מכירה משהו ממוזיקה גרמנית? לא. אוקיי. תרבות גרמנית? לא. נשאר? סבתא שבגלל השואה די התכחשה לתרבות הגרמנית. היא עברה את השואה? היא הספיקה לברוח לפני שסגרו ממש את השערים, ממש בתחילת מלחמת העולם השנייה, והצליחה להגיע לארצות הברית. אז כן. אז היא הפסיקה להיות גרמנית, כאילו... כן, סוג של... כן, יש לי סבא כזה, כן. כן, היית עוברת לגור בגרמניה, נגיד, אם נתנו לך דרכון. שאלה קצת מסובכת, בגלל ששייכים לאיחוד האירופאי אז מחשבתית כן, אבל אידיאולוגית יש קצת איזשהו בעיה. מה? לא יודע, זה עניין של השואה עדיין, וזה אבא שלי בחיים לא יסלח לי אם אני אגור בגרמניה. יש לי גם הורים כאלה. אז מה המוצא שלך? פולני וגרמני? נולדתי בגרמניה, ההורים שלי פולנים. אוקיי. מאיזה גיל באת לארץ? כמה חודשים. אוקיי.
מה את עדיין עושה בבית שזה קשור לגרמניה? כלום. כלום? לא מבשלת שניצלים? אפילו שניצלים את לא עושה? כן, אבל לא בגלל שזה מגרמניה. לא, אבל... לא, אין לי זיקה לגרמניה. היית עוברת בחזרה לגור שם? ממש לא. אוקיי, למה? לא אוהבת את האווירה, את הזיכרונות, לא יודעת. יש כאילו היסטוריה יש שלה? משקע, כן. ההורים שלי יוצאי שואה, כן. אוקיי, טוב, סיבה טובה. Thanks guys for watching. Remember to like the video and subscribe. Guys, I pay for these videos out of my own pocket with some help from you guys, so people who donate money. Please go into the description below, donate what you can. It'll help me get further and create more videos. Thanks.